שלום לכולם, כאן ראיה, סמר אותי. רגע, רגע. מה את עושה? בדעתי שהמיקרופון דולק, אוקיי, עוד פעם. אוי, תשביש, have a seat, have a drink. ונמצאת איתי פה, נויה גבעולית היפה, התמירה, הזקופה. אנחנו היום הולכים לגרום לה לראות כמו ראיה. אני נרגשת. יו, גם אני, האמת שגם אני. את תהיה הכי יפה שאי פעם היית, כי את תהיה דומה לי. אני רוצה את החולצה המפורסמת. את החולצה של איזה מצלת? כן. זה מקורי החידות עם הראש, נורא אמין. תראי מה יש לי פה. תמינה, מכובסת, ריחנית, יפה, תמירה. אז אנחנו נניח אותה פה, היא תחכה לנו, שבי בסקט, חולצה מטופסת. זו חולצה איקונית, את מבינה שהיא הייתה בטלוויזיה בפריים טיים? מה שאנחנו עושים, רק נבהיר, יקירה, שאנחנו בעצם משחזרים את תווי פנוי. במראה הכללי, אצלי אני נולדתי ככה, לא מדובר באיפור או בתאורה או בתפאורה. אצלי זה הפנים שלי, אבל אותך יש קצת עבודה, אז אנחנו נאלץ להשתמש בקסמי האיפור, נכון? אוקיי. מי הכי יפה? נוי! תסתום את הפה שלך, שחר סריקיס! זה הביא מישהו איפור, איזה משרת? יש לנו פה עוד דומן, יש לנו פה בברשת. אם את צריכה לסרק את השיער, את השיער שיניים, זה גם אפשר להשתמש. מה זה? קרם לחום. מלחח. מה הדבר הכי בולט בפנים שלי בעיניי, חוץ מהיופי העילאי? יש הרבה דברים. זה? יש, נכון, יש לי עצם לחי מאוד גבוה. אני מעולם לא התאפרתי, אז אני מנסה. יש פה הרבה צבעים. אני אומרת, נשתמש בכולם, נכון? ככה נעשה. אוי, לא. מה אתה אומר, שחר סריקיס, יפה? עד כה מקסים. הנה, תראה, אני רוצה שיהיה לה את כל צבעי הקשת, אני מערבב את הכל. ועכשיו? הצילום מאמין. לא לזוז טיפשה. או, תרי. מקסים! תאומות סיימת. עכשיו צד שני? רוצה את לנסות לעשות? כן. בבקשה, משרתת. קחי. לא, את משתמשת במעט מאוד חומר. תראי, זה עצם לחי. זה... עם האדמה, עם הטבע, נתנה לי. מצוין. עכשיו תשימי בלחי השנייה. בנדיבות, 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 לא להתבייש. עוד? כן, כן, לא להתבייש. תראי, אצלי זה... תנסי לדמות את החדות של העצם. רואה, זה עצם פה, תגיעי. לא, לא לגעת. לא, עם הרצים. לא לגעת. תראי לי, מקסים. כבר 80% יותר יפה ממה שאת בטבעי. נהדר. אני נראית כשיש לי בוץ על הפנים. מה? מה אמרת? כלום, כלום. תודה, תכף אני אכניס אותך לבולען של בולט, קצה מטופסת. שלב חשוב מאוד זה השפתיים. לי שפה מאוד עבה, מאוד בשרנית, מאוד גבעולית. לך יש שפתיים פחות. מושלמות. תסתום את הפה שלך! נשקת אותן פעם או פעמיים בחייך. כן. סוטה. אז עכשיו בואי נשים לך עוד. אם את רוצה לנסות בעצמך, אם יהיה תיקונים, אני אעשה. אוקיי. רשום וויפי. מה, מה רשום? וויפי. וויפיי? וויפי. טוב, זה... מה אתה חושב? אני אוהב אותך טבעי, מאמי. בואי בואי, אני אעשה לך. את מרשה לי קצת, אני מומחית. אני ראיה בוגנם. תסתכלי אליי. אוקיי. צינו. נהדרת! מאמי. אוקיי. מה עם הממתק צמר גפן מתוק שיש לך על הראש? אז אני אלך רגע להחליף את זה. כן, לכי, התלבשי. התלבשי. מסורצת להיכנס. מה זה הקולר הזה שיש לך פה? יש לך קולר של כלב, תורידי. לא להרוס את השיער. מה את אומרת? אני חושבת שזה לוק מהמם. יודעת, מעולם היא לא הייתה יפה יותר. אני מאמצת את הלוק, אני מאוד... ביומיום. כן. זה לוק שמאוד קל להשיג, הרי הוא מאוד טבעי.
מאוד casual, מאוד פשוט, בלי יותר מדי, את יודעת, עזרים חיצוניים. על היופי הטבעי. חלוטין. שחר, סוי, מה אתה אומר? אני לא רוצה להיכנס לזה. אתה נמשך אליה? תמיד. תודה רבה, חברים. אתם מוזמנים לעשות סאבסקרייב לערוץ של נוי, כמובן הנהדרת, הגבעולית, היפה. ולשלי, כי מי שלא נמצא שם, אין לו מה לדבר איתי. אז מה אנחנו אומרות לסיום? מה אומרים? גם כן.